טוב, שבוע טוב, אנחנו בדף ט', שנייה אחת. אוקיי, אנחנו בדף ט', אנחנו ממש מלמעלה, רק אני אזכיר שאתמול הדבר האחרון שדיברנו היה לגבי הכפרת השעיר של יום הכיפורים שנעשה בחוץ, שכתוב על זה שמה מלבד חטאת הכיפורים, והחטאת הכיפורים זה מה שנעשה בפנים, אוקיי? ואחר כך יש את השעיר שנעשה בחוץ. אז רבי יהודה אומר, אנחנו צריכים לעשות הקש בין שני השעירים האלה, שכמו שהשעיר הפנימי בא על חטא טומאת מקדש וקודשיו, שהיה לו ידיעה, אוקיי? ככה גם השעיר החיצון, אוקיי? עכשיו, אבל לא ממש על אותו חטא, אלא הפנימי בא על חטא טומאת מקדש וקודשיו, שהיה לו ידיעה בהתחלה ולא בסוף, והחיצון בא על הפוך, שלא היה לו בהתחלה, אבל היה לו רבי יהודה ורבי שמעון. אז אנחנו עכשיו למעלה בדף ט', אנחנו לגבי רבי ישמעאל. ישמעאל אומר, אי אפשר ללמוד את ההקש הזה שרבי יהודה הביא, או לפי דעתו אי אפשר, אוקיי? שכמו שהעיר שנעשה בחוץ יכפר על טומאת מקדש וקודשיו, אם היה ידיעה בסוף בלבד. למה? כי לפי רבי ישמעאל, אם היה ידיעה בסוף ולא בהתחלה, בכל זאת זה נקרא בר כפרה, זאת אומרת הוא יכול מתי שהוא ידע, הוא יביא קורבן, ולכן אנחנו אמרנו כבר אתמול ושלשום, שאם הוא בר כפרה, זאת אומרת הוא יכול להביא קורבן, אפילו שהוא לא יכול להביא את זה עכשיו, אז הוא לא יכול להתכפר על ידי השעיר בחוץ, ולא בפנים גם. אז הגמרא כותבת כך, ורבי ישמעאל דאמר, אין בה ידיעה בתחילה ויש בה ידיעה בסוף, בר קורבן הוא. שעיר הנעשה בחוץ, מה הוא מכפר? איך זה יכול לכפר אם אותו אדם הוא בר כפרה, הוא יכול להביא בעצמו. אז על שאין בה ידיעה לא בתחילה ולא בסוף. רבי ישמעאל לפי שיטתו, השעיר החיצוני, הוא מצד אחד הוא דומה, יש הקש בינו לבין הפנימי בזה שהוא מטפל בעניינים שהם מקדש וקודשיו, אבל הוא מטפל בזה שאין בו ידיעה בכלל. שואלת הגמרא, אבל אנחנו אמרנו לפני כן בברייתא הארוכה הזאת וגם במשנה דיברו על זה, היי שעירי הרגלים ושעירי ראשי חודשים מכפרים, שהטומאה שאין בה ידיעה בכלל, זאת אומרת הוא לא ידע לפני, לא ידע אחרי, זה התפקיד של השעירים שמביאים בשלושת הרגלים ומביאים במוסף של ראש חודש. אז אם כן, הוא לא צריך את הכפרה של המזבח בחוץ. עונה הגמרא, אוקיי, אז רבי ישמעאל, למה אתה אומר שזה מה התפקיד של המזבח בחוץ, השעיר בחוץ? עונה הגמרא, סבר לה כרבי מאיר. עכשיו אנחנו במשנה למדנו את זה.
רבי מאיר יש לו שיטה אחרת, הוא אומר ככה, כל השעירים, זאת אומרת שמביאים אותם למוסף, כפרתן שווה, זאת אומרת גם זה שבחוץ ביום כיפור, גם השעיר של השלושת רגלים, וגם השעיר של ראש חודשים, כולם עושים אותו עבודה. מה הם עושים? על טומאת מקדש קודשיו, כל בתנאי אחד, שאין שם חיוב של קורבן אישי של הבן אדם, אוקיי? אז אם הוא בר קורבן, שום דבר לא יעזור, זה כולם מסכימים. אבל אם הוא לא בר קורבן, אולי כי הוא עוד לא יודע, אולי כי סיבות אחרות, אוקיי? שדיברנו עליהם גם כן, אז גם השעיר של יום כיפור בחוץ, גם של ראשי חודשים, גם השלושת רגלים, כולם עושים את אותו תפקיד. אז אוקיי, אז זה התשובה של רבי ישמעאל. אבל שואלת הגמרא רגע, אלא רבי ישמעאל הרי הוא לא עשה את ההיקש של השעיר החיצוני והשעיר הפנימי, כדי להגיד שזה רק על טומאה שיש בו ידיעה, הרי הוא אמר גם אם אין ידיעה האדם הוא בר קורבן, אז למה הלכתה היקש חיצון לפנימי? אז על איזה עניין הוא עשה היקש בין לקורבן השעיר חיצוני לשעיר הפנימי, שאנחנו יודעים שהם מופיעים ביחד כך שיש איזשהו היקש ביניהם, אז אם זה לא מה שלומדים, מה כן? מה פנימי אינו מכפר בשאר עבירות, אף חיצון אינו מכפר בשאר עבירות. זאת אומרת, הוא משתמש בהיקש הזה רק להגיד לנו ששניהם מטפלים בבעיות שקשורות למקדש וקודשיו. בקורבן שלא היה ידיעה גם לא לפני וגם לא אחרי, אבל החיצוני כן יכול לטפל בזה, האדם עצמו יהיה בר כפרה, הוא יכול להביא קורבן אישי, ולכן המזבח החיצוני לא יטפל בזה. אוקיי, עכשיו אנחנו חוזרים למשנה. במשנה היה כתוב ככה, כאשר יש שגגת טומאת מקדש וקודשיו, על שאין בה ידיעה, אין ידיעה בכלל, בתחילה ולא בסוף, אז שעירי רגלים ושערי ראשי חודשים מכפרים דברי רבי יהודה. אז יש לנו רק כדי לחדד, סליחה, אני רציתי לשלוח לכם את הטבלה הזאת, שכחתי, אוקיי? אבל רבי יהודה אומר, כאשר אין ידיעה לא לפני כן ולא לאחרי כן, זה תפקיד של קורבנות מוסף שעיר, של ראש חודש ושל שלושת הרגלים, אוקיי? לעומת ראינו פה שגם לרבי מאיר זה יכול להיות גם הקורבן החיצוני, כי הוא אומר גם אם אין ידיעה בכלל, המזבח החיצוני ביום כיפור יכול לטפל בזה, אוקיי? אז אומרת הגמרא ככה, מאיפה רבי יהודה לוקח את זה, שזה התפקיד של השעיר בשלושת הרגלים ובראשי חודשים. אמר רבי יהודה אמר שמואל, מהי תמה דרבי יהודה? אוקיי? רב יהודה מדבר, שואל מה הטעם של רבי יהודה, אמר אחד לחטאת להשם, על עולת התמיד יעשה ונזכור, אוקיי? ששם מדובר על מוספים של ראש חודשים, אוקיי? עכשיו, מה זה שעיר עזים אחד חטאת להשם? זאת אומרת, המילה להשם
זה קצת מיותר. כל הקורבנות שלנו הם להשם. אז מה המילה של להשם בפסוק? אלא זה מלמד אותנו ככה. חטא שאין מכיר בו אלא השם, יהא שעיר זה מחבר. איזה חטא יש שהאדם עצמו לא יודע על זה? זה חטא שהוא עשה בשוגג, אבל הוא עשה בשוגג, הוא לא ידע גם לפני כן וגם לא אחרי כן, שהוא עשה איזשהו דבר לא בסדר, ומי כן יודע? רק הקדוש ברוך הוא, כי הקדוש ברוך הוא יודע את הכל. אוקיי? אז זה משם לומד, והיות שזה כתוב בקורבן מוסף של ראש חודש, בקורבן שעיר של ראש חודש, לכן אומר רבי יהודה, זה למד אותנו שהקורבן שעיר של ראש חודש מטפל ואז יש הקש בין שלושת הרגלים וראשי חודשים. אבל שואלת הגמרא רגע, והי מבעילי, בגלל להשם, יש לנו עוד לימוד. לכדריש לקיש. ריש לקיש, אני חושב את זה מופיע במסכת חולין, זה מדרש מאוד מאוד מוכר. דאמר ריש לקיש, מה נשתנה שעיר של ראש חודש מכל השאר שעירי מוסף שאצלהם לא כתוב את המילה להשם, אוקיי? למה שנאמר בו להשם? בשעיר של ראש חודש נאמר להשם. אמר הקדוש ברוך הוא, שעיר זה יהיה כפרה עליי. זאת אומרת, זה נשמע כאילו רבי ריש לקיש אומר, זה כפרה על משהו שאני עשיתי. השם אומר את זה. איך יכול להיות שהשם עשה דבר לא בסדר והוא צריך להביא קורבן, ואנחנו מקריבים בשבילו במקומו את הקורבן. על מה? אמר הקדוש ברוך הוא, שעיר יהיה כפרה עליי, על שמיעטתי את הירח. מה הסיפור במסכת חולין כתוב, הרי בבראשית יש לנו את שני פסוקים. אחד כתוב שהשם ברא את שני המאורות הגדולים, ואז מיד אחרי זה כתוב את המאור הגדול והמאור הקטן. זאת אומרת, הם שניהם גדולים, ואז הפסוק הבא אומר לו אחד קטן ואחד גדול. אז יש את המדרש המפורסמת, שאחרי שבהתחלה השם ברא את שניהם שווים, ואז הירח, המאור שהפך להיות המאור הקטן אחרי זה, אומר לקדוש ברוך הוא, איך יכול להיות שיש שני מלאכים על כתר אחד, שגם ירח וגם שמש יש להם הם אותו גודל? אז השם אומר, בסדר, תקטין את עצמך, הירח יהיה קטן, וזה המאור הקטן, והשמש יישאר המאור הגדול. עכשיו, אז מה כתוב שם? אפשר לשני מלאכים שישתמשו בכתר אחד, זה הביטוי שם במדרש, לכי ומעטי את עצמך. אז ממשיך שם, הירח אומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, הואיל ואמרת לפניך דבר הגון, הבקשה הייתה טענה נכונה, אוקיי? אז למה אמעיט את עצמי? אבל הקדוש ברוך הוא בכל זאת ציווה, כך היה, אבל כדי לפייס אותו, את הלבנה, השם אומר, טוב, הביאו כפרה עליי שהעטתי את הירח. אז זה כאילו הקורבן הזה הוא כפרה על הקורבן של להשם, השעיר בראש חודש. עכשיו למה ראש חודש? כי זה הזמן שהירח מתחדש. יש הרבה מפרשים שמדברים על אותו דרשה, כי זה באמת קשה להגיד שהשם צריך כפרה בגלל שהוא העליב את הירח, אבל
אז אני רק אגיד לכם תשובה אחת, שבאמת זה לא כפרה בשבילי, אבל כדי לכבד את הירח, אז כל חודש ביום שמתחדש הירח, יש קורבן מיוחד, הקורבן הזה של השעיר. אבל אם כן, אם המילה עליי זה כדי ללמד אותנו את הסיפור הזה, את המדרש הזה, למה לחטאת על השם, מהי להשם? לקדמינן. אז הגמרא אומרת ככה, אם זה כתוב לחטאת להשם, להשם זה כמו בשביל השם, אוקיי? אבל היה צריך להיות עליי, זאת אומרת, תביאו את זה במקומי, אוקיי? אז זה שכתוב המילה להשם, זה באמת כמו מה שאמר רבי יהודה, שאנחנו מביאים, שמביאים את השעיר הזה, כי הוא מכפר על העוונות שנעשו בשגגה, על ידי זה שלא היה ידיעה, לא לפני כן ולא אחרי כן, ורק לקדוש ברוך הוא היה ידיעה. אז אם כן נאמר קרא חטאת השם, למה להשם? אז שמה הלמד הוא מביא גם מספק מקור למדרש של ריש לקיש, שבת מיני תרתי, אפשר ללמוד את שני הדברים. עכשיו אנחנו חוזרים מה אמר רבי יהודה. רבי יהודה אומר שהקורבן שעיר של ראש חודש הוא כדי לכפר על עוונות שהם נעשו בלי ידיעה בכלל, גם לא לפני וגם לא אחרי. ונכפר נמי אפילו בשאר עבירות. עכשיו, אם זה כל סוג של חטאת זה עבירה, כל עבירה שנעשתה ללא ידיעה, זאת אומרת בשוגג כזה שלא ידע האדם לא לפני כן ולא אחרי כן, אוקיי? למה דווקא רק הדברים שהם במקדש וקודשיו? זה יכול להיות לכל סוג עבירה, שיש הרבה פעמים יכול לגנוב ואף אחד לא יודע חוץ ממנו והשם. אז למה זה לא מכפר גם לעוונות האלה? אוקיי? תנא דבי רבי ישמעאל, הגמרא עונה, הואיל וזה השעיר החיצון של יום הכיפורים בא בזמן קבוע, זאת אומרת יש יום אחד בשנה שאנחנו מקריבים את אותו קורבן, וגם זה בזמן קבוע, השעיר של ראש חודש, אז יש ביניהם איזשהו דמיון, אז גם כן אנחנו נלמד מזה בניין אב. מה זה אינו מכפר אלא על תרומת מקדש וקודשיו, אף זה אינו מכפר אלא על תרומת מקדש וקודשיו. זאת אומרת, היות שהם דומים, אנחנו קודש מקדש וקודשיו, ככה נגיד גם לגבי הקורבן של ראשי חודשים. ואז הברייתא שואלת עוד שאלה. אשכחן, אוקיי, אנחנו למדנו פה, השאלה שלנו זה איפה יש לנו מקור לקורבן של ראש חודש ולקורבן של שלושת רגלים, שהם מכפרים על מקדש וקודשיו, כפי שהציג את זה רבי יהודה, במקרה שלא ידע לא לפני כן ולא אחרי כן. אז עכשיו אנחנו מצאנו פתרון לשאלה לגבי ראשי חודשים, אבל שעירי הרגלים מנהלן, וכי מה הנמי, אולי אנחנו נגיד ככה, כי דתניא דבי רבי ישמעאל, כמו אותו בניין אב שאנחנו אמרנו לגבי ההשוואה בין ראש חודש לחיצון, אז אי אפשר להגיד את זה לרגלים, דאיכא למפרח, אם ראש חודש
שכן תדיר דיום כיפורים, שכן מרובה כפרתו, וכי תימה הגמרינן ראש חודש דיום כיפורים, ולא פרחינן, התם כפרה מכתב כתיבה. אז בואו נסביר. אם אתה תרצה ללמוד את דין הכפרה הזאת של שלושת הרגלים מראש חודש, אז אי אפשר, כי ראש חודש קורה כל חודש, כל 30 יום, אבל שלושת הרגלים זה רק 3 פעמים בשנה, אוקיי? אז אי אפשר ללמוד את זה מראש חודש, אולי אפשר ללמוד את זה מיום כיפורים, גם כן לא, כי יום כיפורים הוא מכפר הרי על כל העבירות, ולא רק על מקדש וקודשיו, ומה שקורה בשלושת הרגלים לפי ההסבר התייחס רק למקדש וקודשיו. אז אולי אתה תגיד ככה, אנחנו למדנו את דין הכפרה של שעיר ראש חודש מיום כיפור, ולא פרחינן, לא סרטרנו את זה, לא אמרנו איך אנחנו יכולים ללמוד את ראש חודש מיום כיפור, כאשר ביום כיפור אתה מתכפר על ידי אותו קורבן מכל מיני עבירות, וזה לא נכון לגבי ראש חודש. אז זה לא שאלה, למה? התם כפרה מכתב כתיבה, כתוב חטאת להשם, כתוב ממש את המילה כפרה שמה, כפרת השעיר. ואנחנו יודעים ולומדים את ההשוואה הזאת, זה כאשר אין ידיעה. אבל גילוי מילתא, אז אומרת לא, גילוי מילתא בעלמא, היה לנו את זה גם ביום שישי, אוקיי? שהשעיר ראש חודש רק מכפר על מקדש וקודשיו, לא על שאר העבירות, אוקיי? והבניין אב בו לא בא למית את הכוח של הכפרה, אלא זה גם בא להגיד לנו שזה על דבר שאין בו ידיעה בכלל. אבל בשעירי הרגלים לא כתוב שהם לכפר, זה קורבן ומוסף, אוקיי? אז אי אפשר ללמוד משעירי יום כיפורים, כי אין את המילה הזאת כפרה להשוות, אוקיי? אלא איכא מימר כולה מילתא לא גמרינן. אי אפשר ללמוד את ללמוד מהם את מה שקורה בשלושת הרגלים. ובעצם מה מסיקה הגמרא פה? הדין של רבי יהודה אמר שני דברים, הוא אמר ששעירי הרגלים וגם שעירי ראשי חודשים לומדים שניהם הם עבור מקדש וקודשיו ועבור כאשר אין ידיעה, לא לפני כן לא אחרי כן. אז הגמרא אומרת לגבי ראש חודש באמת זה מהנושא של יום כיפור, כי יש המילה כפרה, אבל לגבי שלושת הרגלים יש לרבי יהודה מקור אחר. אלא כדאמר רבי חמא ברבי חנינא. וזה דבר שיופיע גם בדף של מחר, שכתוב ככה. בכל אחד בספר במדבר, בפרק כ"ח וכ"ט, יש שם את הקורבנות של כל המועדים, ובכל אחד מהם כתוב שעיר חטאת אחד, אוקיי? או היה יכול להיות שעיר חטאת אחד, והם באים אחד אחרי השני. אבל לא כתוב שעיר, כתוב ושעיר. זאת אומרת, הוו הזה הוא מיותר, וזה בא להגיד שכל אחד מוסיף על זה שלפניו. זאת אומרת, לחבר אותם וללמוד מאחד מהשני. אוקיי? אז
אז ככה, לשעיר ראש חודש, שזה הראשון שכתוב שם בפרשת המוספים, אוקיי? ואחרי זה ושעיר, זה אומר כמו בראש חודש, אני יכול ללמוד ממה קורה בשעיר של ראש חודש, אני יכול להקיש את זה למה שקורה בשלושת הרגלים. והחנמי גם פה, הוו הזה, שעיר ושעיר, נמצא דאידקש שעירי רגלים ושעירי ראשי חודשים. עכשיו, מה הלימוד? מה שעירי ראשי חודשים אינם מכפרים אלא על שאין בו ידיעה בכלל, לא בתחילה ולא בסוף, אף שעירי רגלים אינם מכפרים אלא על טומאת המקדש וחודשיו, כמו זה השעיר של ראש חודש, שהידיעה לא בתחילה ולא בסוף. זאת אומרת, מה עשה רבי יהודה? הוא אמר, זה לא מאותו לימוד שיש בין ראש חודש ליום כיפור, אלא זה מהוו הנוסף, הוו המחבר שכתוב בפרשת המועדים, ואני לומד את הרגלים מראש חודש. אוקיי, עכשיו עוד שאלות לגבי דעת רבי יהודה. איבאי להו, שאלו על הדעה של רבי יהודה ככה, כי אמר רבי יהודה, על שאין בידיעה לא בתחילה ולא בסוף, הנה מילי בחטא שאין סופו לבדה, זאת אומרת, אולי הוא לא ידע בתחילה, ואולי הוא עוד לא יודע לגבי הסוף, אבל זה לא אומר שהוא לא יכול לדעת. אבל חטא שסופו לבדה, נגיד, הוא לא יודע לו ידיעה בסוף דמי, ואז השעיר הנעשה בחוץ ביום אחר, ואז אנחנו לא מדברים יותר על חטא שהיה אי אפשר לפתור אותו ביום כיפורים, ולכן לא צריכים את ראש חודש ואת שעירי הרגלים לחטא כזה. זה אופציה א', או דילמה, אפילו חטא שסופו לבדה, השתמע, עכשיו אי אפשר, כי עכשיו הוא לא יודע. אז חטא שאין מכיר בו אלא השם, קרינה בה. אנחנו עדיין יכולים להגיד שזה חטא שאף אחד חוץ מהשם לא יודע, ולכן הוא לא יכול להתכפר כי הוא יודע בעצמו כי הוא לא יודע, ולכן המזבח החיצוני יכול לכפר בעדו, או הקורבנות של ראש חודש ושלושת הרגלים. אז האם זה ככה או ככה? מה התשובה? תשמע דתניא שאין בידיעה לא בתחילה ולא בסוף, וחטא שסופו לבדה שעירי הרגלים ושעירי ראשי חודשים מכפרים, דברי רבי יהודה. זאת אומרת, יש לנו ברייתא שאומרת שהתשובה היא שגם חטא שעכשיו לא יודעים נחשב השעירי רגלים ושעירי ראשי חודשים מכפרים. כשכל הזמן יש אותו מחשבה מאחורה. אם אנחנו אומרים שזה, האדם הזה יכול לכפר בעצמו על ידי שהוא יביא קורבן אישי שלו, אז הקורבנות של השעיר הציבוריים לא עובדים. אוקיי? הם עובדים מתי? כאשר אין לאדם הזה כפרה שהוא בעצמו יכול ליזום. אוקיי, אז זה הדעה של רבי יהודה. אחרי זה היה לנו בברייתא שמה את הדעה, זה בברייתא או במשנה, כבר שכחתי, של רבי שמעון. רבי שמעון אומר שעירי הרגלים מכפרים, אבל לא שעירי ראשי חודשים. זאת אומרת, טומאת המקדש, שאין בו ידיעה בכלל,
הוא אומר, הרגלים כן מכפרים על זה, אבל לא הראשי חודשים. זאת אומרת, ועל מה מכפרים הקורבנות של ראשי חודשים? על אדם טהור שאכל טמא, שאכל קודשים טמא. והגמרא מסבירה, אמר רבי אליעזר אמר רב הושעיה, מהי תמא דרבי שמעון? על מה זה מבוסס? איך הוא יודע שדווקא לא על מקדש וקודשיו, אלא על קודשים עצמם, שהם טמאים והאדם טהור והוא אכל אותם? זה מדובר על, עושה השעיר ראש חודש מכפר על זה. אמר קרא, הוא מביא את הפסוק ויקרא פרק י' ששמה ביום שהם הקריבו את הקמת המשכן קורבן החטאת, הם מפחדים אחרי מה שקרה לאחריהם, וכתוב, הפסוק אומר, מדוע לא אכלתם את החטאת במקום הקודש? כי קודש קודשים הוא, אתם צריכים, זה דבר טוב, ואותה נתן לכם לשאת את עוון העדה ולכפר עליהם לפני השם. זאת אומרת, השם נתן את זה לכם לאכול, כדי לכפר על העוונות של עם ישראל. אז למה אתם לא אוכלים את זה? ויליף רבי שמעון יש לו גזירה שווה. באותו מקום כתוב, השם נתן, אותה נתן לכם לשאת את עוון העדה, המילה עוון. ויליף יש עוד מקום שכתוב עוון, לגבי הציץ שלובש הכהן הגדול. עכשיו הכהן הגדול לובש את הציץ הזה, ואם יש לנו בשר קורבן שנטמע או דם שנטמע וזורקים את זה על המזבח, הציץ מכפר על זה, זה בסדר, אוקיי? וכתוב, הפסוק כתוב ככה, והיה על מצח אהרון ונשא אהרון את עוון הקודשים אשר יקדישו בני ישראל לכל מתנות קודשיהם, והיה על מצחו תמיד לרצון להם לפני השם. נאמר כאן עוון, לשאת את עוון העדה, ונאמר להלן עוון, הפסוק שקראתי עכשיו. מה להלן הציץ? מה הציץ ברצה? על טומאת הגוף, זאת אומרת שהכהן עצמו טמא כשהוא הקריב, זה לא העבודה של הציץ. העבודה של הציץ הוא עוון טומאת הבשר, זאת אומרת הדם, החלב שצריכים לזרוק על המזבח נטמע, והציץ בעצם מכשיר אותם ואם הקריבו אותם על המזבח כאשר הם טמאים. אף כאן המילה עוון שמדבר על הקורבן של ראש החודש מדבר על טומאת בשר, זאת אומרת לא טומאת מקדש וקודשיו, אלא אדם טהור שעבר על האיסור שהוא אכל בשר שטמא. ואולי תגיד ככה, אם ככה, למה אנחנו לא נעשה השוואה גמורה לכל מה שהציץ עושה למה שהכפרה של השעיר בראש חודש עושה? מה להלן עולים? זאת אומרת, זה מכשיר למה שזה לא מכפר על החטא של אכילת קורבן הקודשים שהיה טמא, אלא במקום זה ירצה כמו עולין, כמו הציץ, זאת אומרת יכשיר את זה, כאילו זה לא טמא. אומרת הגמרא, עוון העדה כתוב, בשעיר ראש חודש לא כתוב עוון או רצון שמדובר על הגוף של הקורבן, אלא על הבן אדם או על עם ישראל, כתוב עוון העדה.
אז זה בא לכפר על עוון שעשו אנשים, עם ישראל, מישהו מעם ישראל שאכל היה טהור ואכל קורבן שהיה טמא, אבל לא להכשיר קורבנות שנטמעו כדי שיוכלו לרצות. שואלת הגמרא, מכתיב מגמר גמרי מהדדי, אוקיי? אז שעיר ראש חודש והציץ, אנחנו למדנו פה בעצם מגזירה שווה שיש אותו מילה עוון. אז למה לא נגיד שהכפרה שלהם היא אותו דבר גם כן? ונכפר דראש חודש עד ידי ועד הציץ, נפקא מינה להיכא דנשבר הציץ. זאת אומרת כאשר אין ציץ, שהקורבן שעיר של ראש חודש יעשה את העבודה של הציץ. אז הגמרא אומרת לו, אמרה קרא עוון העדה בלשון יחיד, רק עוון אחד הוא נושא ואין נושא שני עוונות. זאת אומרת העוון הציץ יש לו עבודה מאוד מסוימת, רק עבור עוון אחד ולא עוון אחרים. אוקיי, אבל סליחה, השעיר של ראש חודש, השעיר של ראש חודש, לא הציץ, הציץ יש לו דברים אחרים. השעיר ראש חודש יש לו רק תפקיד אחד, לכפר על אנשים, לפי הבת הזאת, לכפר על אנשים שהעדה, עבירות שהם עברו, שהם היו טהורים ואכלו קורבן טמא, אבל לא לשני עוונות, אוקיי? אז הגמרא אומרת, אז בואו נעשה הפוך, אולי הציץ יעשה ונכפר עד ידי, זאת אומרת הציץ יעשה כפרה לגבי הקרבת קורבנות או חלקי קורבנות שנטמעו, ועד ראש חודש ואם נפקא מינה טומאה דאירעה בין זה לזה. מה זאת אומרת? אם זה עושה אותו דבר, עכשיו מה קורה? ראש חודש זה בא פעם בחודש, אבל אם מישהו נטמע בין זה לזה או אכל בשר טמא בין זה לזה, אוקיי? אז הכהן יכול ללבוש כל הזמן או לובש כל הזמן, הכהן הגדול, ולכן הציץ יכול לכפר בזמן בין קורבן ראש חודש אחד לקורבן ראש חודש השני. עונה הגמרא, אמר קרא, באותו פסוק שמדובר על שעיר ראש חודש, שהשם אומר, מדוע לא אכלתם את החטאת במקום הקודש, כי קודש קודשים הוא, ואותה נתן לכם לשאת, משה אומר, את עוון העדה לכפר עליהם לפני השם, אותה נתן, רק אותה, אבל לא אכילת קורבן, הבשר קורבן החטאת, אבל לא משהו אחר, אותה נושא עוון העדה, ואין אחר נושא עוון. ולכן הציץ לא יכול, גם השעיר של ראש חודש לא יכול לעשות את עבודת הציץ, וגם הפוך. הסבר אחר לגבי ההגבלה, הגבול של מה יכול לעשות הציץ, ומה יכול שעיר ראש חודש, שבכל אחד מהם הוא שונה. רב אשי אומר כתיב ככה, לגבי שעיר ראש חודש אנחנו יודעים כתוב לשאת את עוון העדה, הוא אומר ההי של העדה הוא מיותר, היה אפשר לכתוב לשאת את עוון עדה. דווקא איזה עוון? עוון העדה מכפר שעיר זה. איזה?
העוון של חטא של אכילת קודשין בטומאה, ולא קודשין, זאת אומרת, ולא להכשיר הקרבת קורבנות אחרות. ולגבי הציץ, גם שמה כתוב, והתם כתיב ונשא אהרון את עוון הקודשים. ההי שמה גם מיודרת, וזה גם בא למעט משהו. מה זה בא למעט? קודשים ולא עדה. אז הציץ יכול להכשיר בשר או דם או חלקי פנים, מה ששמים על המזבח. קורבן שעיר של ראש חודש יכול להביא כפרה לאדם שלא ידע שהוא חטא, במה? באכילת קורבן שהיה טמא. עוד טיפה שואלת הגמרא, אשכחן לשעירי ראשי חודשים למכפרי על הטהור שאכל את הטמא, אבל שעירי רגלים דמכפרי על שאין בידיעה ולא בתחילה ולא בסוף, מנהלן. זאת אומרת, לגבי רבי שמעון, איפה יש לנו מקור לשעירי רגלים, שהוא מכפר גם על טומאת מקדש וקודשיו, שלא היה ידיעה לא לפני ולא אחרי, ומביא את אותו מקור שהיה לנו לפני כן, לרבי מאיר, כדאמר רבי חמא ברבי חנינא, שעיר חטאת אחד, וגם שמה כתוב, לפני כן, לכל המועדים, והחנמי שעיר ושעיר, ואיתקוש שעירי רגלים לשעירי ראשי חודשים. מה שעיר ראש חודש מילתא, דקודש מכפרי, פה אם ירצה השם תתחילו מזה מחר, שבוע טוב, בשורות טובות לכולם.